שקניתי ליום הולדתי את המחשב הנייח, אני מאוד מאוד מרוצה ממנו, גם מהמסך הגדול שקניתי, ואני כותב את הפוסטים שלי כל יום בערך 4 לפחות, בהנאה רבה. המשרד שלי כיפי, יש לי פה מדפסת, צורק, פקס, יש לי גם טלוויזיה, יש לי כל מה שאני צריך. יש לי פה את ארון הספרים שלי, יש לי פה שידה עם 4 מגירות. אני מאוד נהנה, ומה צריך סך הכל בן אדם? ליהנות. אז אני נהנה מהטלפון שלי, אני נהנה מהמחשב שלי, אני נהנה לצפות בסרטים וסדרות בנטפליקס, אני נהנה מהגלישה של פרטנר טיווי מהסיב האופטי, ואני מאחל לכם את כל ההנאות שאתם רוצים שיתגשמו. שיהיה לכם שבת שלום, ותמיד תעשו נתינה ללא תנאי, ותמיד תממשו את המשפט ואהבת לרעך כמוך.